הזדמנות להיפגש ככה.
חידוש נפלא מראה כהן כמו הנשימה והנשיפה היה היה מראה כהן כמו ההשראה שרק ירדה מי לא יודע איפה מראה כהן ככה ככה הוא היה היה גדול בצאתו מבית קודשי שלום עליכם הקודשים בשלום בשלום מבלי פגע מבלי פגע מבלי פגע מבלי פגע מבלי פגע איזה זכות שלום עליך שי ערב טוב איזה זכות להיפגש ככה ככה ערב יום כיפור כאילו ערב, ערב ערב יום כיפור, ערבי יום כיפור. מתנה גדולה. זכות לפגוש פה כל אחד ואחת. זה רצון שהמפגש הזה והדיבורים ש... יצאו מעומק הלב, ויכנסו לעומק הלב, ויעוררו את הלב העליון, ויפתח שער של רחמים, של הולדה, של טוב, שלום עליכם. אנחנו מקדישים את הלימוד לכל מי שצריך הקדשה, ולא יוצא מן הכלל. שולחים רפואה שלמה לכל החולים שלום עליכם בפרט ללוי בן זוהרה בפרט לשלומי גילה שלומי בן שרה יצחק בן שרה רות בת שרה פשוט לא יודעת שמות של האמהות שלהם אז אני מדבר על שרה שרה הגדולה מה שנקרא אמנו להגביר? כן כן טוב שאתם אומרים לי אני כל פעם נופל למקום הזה שאני מדבר לעצמי סליחה
הנה, תודה רבה. כמו קיסריה. ערב טוב, דוד. ערב טוב, אחי. שלום עליכם. זכות. אז תגידו לי אם לא שומעים. שומעים? איזה כיף. כל אחד יכול גם להזכיר בלב שלו חולה שצריך לקבל ריפוי. סלוף דובי. כן. וגם לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, שמואל בן שרה, דפנה בת איתן, שרה בת חי, אליהו בן סוליקה, רפואה של שמואל בן אסתר. כל מי שרוצה להקדיש את הלימוד יכול גם בתוך הלב להוסיף את השם הבן אדם שצריך להקדיש לו. זה רצון. רציתי ככה ככה לשתף בדיבור, במחשבות, בהכנה שאני מנסה להתכונן ליום כיפור, מתוך רצון באמת לגעת בנקודה. הימים האלה, מה שנקרא הימים הנוראים, הם לישון שרואים אותנו נוראים. איזה חוויה זה שרואים אותך? חוויה נוראית. אז אנחנו בתוך סשן שהתחיל בראש השנה, או באלף אלול, אם אנחנו נלך עוד יותר אחורה, או בטו באב, אם נלך עד לפני. טכנולוגיה. זה תפאורה, אביזרים, יש פה דברים רציניים. זה לא פשוט, זה מהאי-ביי. הצלופן הזה. אז ככה, באמת, יש לנו בקשה, בכלל יום כיפור זה יום שהוא מבקש איזה בקשה מסוימת. כל יום מבקש בקשה, אבל החגים יש להם איזה נקודה חזקה. אנחנו עוד לא יודעים אם אנחנו נעשה את התפילות בבית שלנו ביום כיפור, אבל אם כן, כמובן אתם מוזמנים. צריכים עוד לקבל החלטה. וביום כיפור בעצם נפתח תדר מאוד מאוד גבוה של ניקוי, של ניקוי, של פתיחה, שמשהו נפתח, משהו בלב מסכים להיפתח, בלב העליון, ואנחנו מצידנו בעצם רוצים לפתוח את הלב שלנו כנגד הלב העליון, כדי שגם הלב שלי ייפתח. מה שרציתי לדבר היום זה להצליח בעצם השנה להחליף חליפה. לא שיש לי חליפה, אבל אם תהיה לי חליפה אז אני רוצה להחליף אותה. כבר אני יודע מראש. כי כנראה שיש לי חליפה, כנראה שלכל אחד מאיתנו יש איזה סוג, שהוא סוג של חליפה. בעצם כשאנחנו הגענו לראש השנה אז התחלנו עם הבקשה העמוקה הזאת להתחיל שנה חדשה, ויש לכל אחד פה את ההתמודדות שלו עם השנה הקודמת, את הסיפור חיים, את ההתמודדות. שלום עליכם. ולכל אחד מאיתנו יש בעצם את הסיפור חיים שאנחנו
נושאים בתוכנו, בתוך הלב שלנו, בתוך תודעת החיים שלנו. והחיים שלנו זה מאוד מאוד משמעותי, איך אני מקבל בעצם את החיים שלי. האם החיים שלי זה אני, או שזה החליפה שלי? אני פשוט לבשתי את זה, זה הבגד שלי, זה מה שהייתי לבוש בו בחמש שנים האחרונות. ככה אנשים מכירים אותי עם הבגד הזה. מה יקרה אם יום אחד אני אוריד את הבגד הזה ואני אחליט שאני שם על עצמי בגד אחר לגמרי? אז אולי בעצם החיים שלי הם הסכימו לעבור איזה טוויסט. יש לנו בעצם בתוך מציאות החיים, אני מסתכל על החיים שלי ואני מזהה נקודות שבהם אני נתקעתי. הנקודות שבהם נתקעתי הן מורכבות. הן מורכבות כי קשה בעצם להמשיך הלאה מתוך המקום הזה שאני נכנסתי לתוכו. זה עושה לדובי לבכות נראה לי, מה שאני אומר. אז בעצם המקום הזה שאני, המקום שאני נתקעתי בתוכו, שנתקעתי זה מילה קשוחה, אבל זאת ההרגשה שלי כלפי אותו מקום. אז לא רק שאני נמצא איתו תקופה ארוכה, אני גם הופך להיות לאט לאט בהזדהות עם מה שעובר עליי. ואולי אחד מהדברים הכואבים, יש דבר כואב שיש לי חיסרון שאני מתמודד מולו בחיים שלי, אבל יש עוד דבר, אולי כדאי עם דובי, פשוט אני קצת מתבלבל, קשה לי מבחינת כוח הריכוז, או שהוא יושב או ש... נראה לי, אם זה בסדר? כן, תודה. זה אפילו שהוא יקר מפז דובי, הוא מותק מותקים. הנה, הוא לאט לאט, הנה, בסדר. דובי. גם לי עשו איזה פעם, זה חוויה לא נעימה. סליחה. טוב, סליחה. סליחה. הוא כזה חמוד, אבל עוד צריך להתרכז, סליחה. אז בעצם המקום הזה הוא מקום, הוא מקום מאוד מאוד משמעותי, בגלל שהמקום שמעבר לנקודה, נקודת התורפה שיש לכל אחד מאיתנו, שיש לי, מעבר למקום הזה יש גם את העוד מקום, שזה בעצם ההזדהות שלי עם המקום הזה, שאני אומר אני כזה, אני לאט לאט באמת מאמין לפידבק שאני מקבל מהחיים, שהופך אותי בעצם להיות בן אדם כזה. אני מזהה איזה סוג של קרמה מסוימת, או איזה סוג של גורל כזה מסוים, אני אומר טוב, זה כנראה הגורל שלי, להיות בן אדם כזה. אבל יום כיפור הוא בעצם מגלה לי סוד מאוד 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 עמוק. הוא מגלה לי שיש אלטרנטיבה. יש אלטרנטיבה, יש כמו איזה סטיקר. אבל שיש באמת אלטרנטיבה, יש איזו מציאות שזה לא חייב להיות ככה. והשאלה עמוקה, אני חושב שיום כיפור שואל אותי, ובאמת זה לא רק יום כיפור, אבל זה גם יום כיפור, הוא שואל אותי שאלה מאוד מאוד עמוקה. אחת מהשאלות העמוקות, הוא שואל אותי, אתה מוכן להחליף חיים? ערב יום כיפור מגיעים אלינו עם הכפרות, ואיזה מישהו, חבר, אבא, בן זוג, ניגש עם הצדקה ואומר, זו חליפתך, תמורתך, כפרתך. חליפתך מלשון חליפה, תמורה מלשון להתמיר, להחליף. זה הכסף, ייכנס לצדקה ואתה תלך לחיים טובים.
אתה מאמין שיכולים להגיע לך חיים טובים? בעצם הבקשה הזאת להחליף חיים בחיים, שלום עליכם, שלום עלייך. הבקשה העמוקה הזאת להחליף חיים בחיים, אחת מהבקשות הכי עמוקות שאפשר לבקש. בעצם מה שהיה לי שנה שעברה זה לא רע, אין בכלל את המושג הזה, זה לא הנקודה אם זה רע או לא או טוב, אבל היו שם מקומות נפלאים, אבל גם המקומות הכי נפלאים מבקשים עברור, מבקשים תחלופה, הם מבקשים תחלופה. והבקשה הזאת לתחלופה היא בקשה של אומץ לב מאוד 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 גדול. בעצם האם אני מוכן להחליף את החיים שלי בחיים חדשים עכשיו? זה חתיכת מסע, אם אני מסכים לעשות את הכפרה הזאת, את החליפה הזאת, את התמורה הזאת. זה מסע של החיים, כל כך הרבה אומץ. כי כל המשפחה שלי מכירה אותי עם חליפה כזאת. זה הכי כואב גם כשהאישה שלך או האיש שלך מכיר אותך בצורה כזאת. כשבן הזוג שלך מכיר אותך בצורה כזאת, הילדים שלך מכירים אותך בצורה כזאת, ההורים שלך מכירים אותך בצורה כזאת. וואלה, אני מכיר את עצמי בצורה כזאת, רק בצורה כזאת. אני כל כך מכיר את עצמי בצורה כזאת שאני בהזדהות טוטלית, שאני לא יכול להחליף. בעצם המילה הזאת חליפתך, כשאומרים לי אתה תיכנס לחיים טובים, אז אני אומר לא, מה פתאום, אני אמות אם אתה עושה לי את זה. אם אתה מחליף לי את החליפה, אתה לחליפה הזאת דבוק בן אדם, אתה הורג אותי עכשיו. מה, אני לא אהיה בן אדם כזה וכזה וכזה? ואז אני מסתכל על החיים שלי ואני אומר כל מיני דברים שאני התמרמרתי עליהם השנה. ואני אומר, הדברים האלה שהתמרמרתי עליהם בשנה, זה בעצם דברים שאני לא רוצה לחיות אותם. אני לא רוצה שהם יהיו החיים שלי. אבל אני יודע שאני לא יכול להחליף אותם בחיים אחרים, כי אם אני אחליף אותם, אני אמות. אני פשוט אמות. ווואלה, לא בא לי למות. לגיטימי. אבל אז אומרים לי, תקשיב, אם תחליף, ההפך זה מה שיקרה. אתה תיכנס לחיים טובים. אבל אם לא תחליף, אתה תישאר בתוך המרמור הזה, בתוך הכיפוח הזה, בתוך החוויית תסכול הזאת, שאין לה בעצם מה לעשות עם זה, רק להיות בתסכול. איזה חוויה מערערת זאת כשאנחנו מוצאים את זה בכל מיני מפגשים מול החיים. זוגיות, כשאנחנו מחפשים זיווג, או כשיש לנו זיווג, אז אנחנו זוגיות לפעמים שהיא משוות לזוגיות בריאה יותר, טובה יותר, שמחה יותר, פרנסה, הורות, שמחת חיים. כל הדברים האלה זה בעצם היה החיים שלי השנה. אני מסתכל על החיים שלי ואני מזהה שם דברים מדהימים שהיו, אבל אני שומע מבין השיניים שלי שהסתנן פה ושם איזשהו מרמור או תסכול או כאב. מאחורי המרמור הזה הסתתר לו איזה אדם שכבר ראה הרבה דברים, כבר אין לו כוח. הוא אומר, אני ממורמר, אבל אין לי את הכוחות להזיז את עצמי לתודעה אחרת, לחיים אחרים. ואז בא אליי איזה קול ואומר לי, תגיד, אתה מעיז להחליף חיים בחיים? רוצה לעשות תחלופה כזאת? מה, אתה משוגע? אני לא יכול להחליף חיים בחיים, זה החיים שלי. זה החיים שלי להיות ככה וככה וככה. אם אני אחליף את החיים שלי, אני אמות. פלא גדול. להצליח בעצם להפוך את החיים שלי, את מה שעבר עליי השנה, לחליפה, לדבר שאפשר להחליף אותו, אז זה אחד מהמתנות הכי גדולות שיש. אחד הפירושים הנפלאים לשיר השירים, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף, הלך לו, הניצנים נראו בארץ. הגשם חלף, הלך לו, בעצם כשהמקום המגושם בחיים שלי, שהוא בעצם מגשים, אני נותן לו את התחלופה שלו, את היכולת בעצם להיות כמו בגד שהוא יודע להתחלף, אז הניצנים נראו בארץ. אז אני בעצם מאפשר לתודעה החדשה שלי להיוולד. פלא גדול. הגשם חלף, הלך לו, אם אתה תעיז שהגשם יחלוף, ילך לו, אז הניצנים יראו בארץ. אבל כשאני לא מעיז, כשאני אוחז בגשם הזה, אני אומר, אני לא יכול, אני לא יכול לוותר על איך שאני חי עכשיו, על התפיסת חיים שלי, על האמונה שלי.
אז אני לא מצליח למצוא את הניצנים האלה שהם פשוט מעוררים לב חדש. והניצנים האלה הם מבקשים את הדבר הכי מעצבן. הם מבקשים אומץ לב. דבר מעצבן מאוד ומעייף מאוד, אומץ לב. הם אומרים, תקשיב, אתה חייב לא להתמכר לחליפות שלך. הם החליפות שלך. הארי הקדוש מדבר על זה שאנחנו מתגלגלים לנו מנשמות לנשמות. פעם כשאנחנו מסתכלים על החיים שלנו, אנחנו יכולים לראות שאנחנו מתגלגלים גם בתוך תקופת חיים של 30, 40, 50 שנה, אנחנו עוברים גלגולים. אני פתאום מצליח לזהות שהחליפה שלי בגיל 10 היא שונה מהחליפה שלי בגיל 20. זה חסד. כשזו אותה חליפה, זה אומר שכנראה נפלתי בחטא הכי גדול שיש. חטא הצייתנות. הייתי צייתן מדי. מה שנקרא בתוך הווידוי של יום הכיפורים, צייתנו. הצייתנות הזאת היא זאת שגורמת לי בעצם לסיים את הבית ספר על הצד הטוב ביותר, או לפחות הבסדר ביותר, את התיכון על הצד הבסדר ביותר, ואין על דוגע זה, נשמה גבוהה. לא נעים לי ממנו, באמת הוא מתיקות. שלום עליכם. וגם שלום עליך אחי. בעצם מלהחזיק את החליפה, לכל מי שמכיר אותי, לא לאכזב את ההורים שלי, לא לאכזב את הדודים שלי, את הדודות שלי, לא לאכזב את כל העולם, כי כל העולם יושב עליי כמו איזה הרקולס שמחזיק את כדור הארץ עכשיו. אז אם אני אכזב אותם, אז אנשים יהיו פה חולים על ימין והשמאל. כל מיני דודים פולנים יהפכו להיות חולים וימותו מכל מיני מחלות ביזריות, בגלל שאני הקשבתי ללב שלי. מה אני צריך את הצרה הזאת עכשיו להתחיל להקשיב ללב שלי? הניצנים יראו בארץ, וכל הדודים הפולנים שלי ימותו בטרם זמנם, כי שברתי להם את החלום שהם חלמו עליי. וגם יש סיכוי שאני אקשל, שזה עוד יותר מפחיד. וכשאני אקשל, הדודים הפולנים יקומו לתחייה, יגידו, אמרנו לך. וסתם הרגת אותנו, סתם. ואני אגיד להם, אתם צודקים, אני לעולם לא אקשיב ללב שלי יותר. זאת הייתה טעות. יש כל כך הרבה פחד בעצם להחליף חיים בחיים, ויש כל כך הרבה מתנה בלהעיז להחליף חיים בחיים. כתוב שלא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. ט"ו באב זה עוד נושא בפני עצמו, אבל הוא קשור ליום הכיפורים. וביום הכיפורים זה נחשב ליום טוב, יום כל כך טוב, שאני מתנקה, אני מתנקה מעצמי. איזה מתנה מדהימה הזאת, פשוט לעבור ניקוי מעצמי, לעשות ריסט של הצורה של אנשים, איך שמכירים אותי. אבל לפני שאני אעשה את הריסט הזה מול אנשים, אני חייב לעבור אותו מול עצמי. אני עובר, התהליך המרכזי שקורה ביום הכיפורים זה וידוי, תשובה, אני שב למקור. ממרץ לבך שוב למקום, אני שב למקום בחזרה, אני חוזר למקום שלי הבסיסי, הפשוט. המקום הזה שהוא אפילו עוד לפני שהוא מעיז, הוא פשוט שם, הוא נוכח. אני לא חייב דין וחשבון לאף בריאה שנמצאת סביבי, רק לכל הפנימי ביותר מול הבורא. והמתנה הגדולה הזאת היא מאפשרת לי בעצם להחליף, לעשות תחלופה. אני מבין, פתאום אני מסתכל ואני אומר, בונה, אני כבר 5-6 שנים לא עשיתי תחלופה. זה הפך אותי לזקן, זה הפך אותי לעייף, זה הפך אותי למותש. לא עשיתי תחלופה ביני לבין הייעוד שלי, ביני לבין החיים שלי. לא עשיתי תחלופה בצורת הקשר שלי לזוגיות, בצורת הקשר שלי להורות. כל הצורות האלה בעצם זקוקות לתחלופה מיידית. אני פשוט יותר מדי זמן על אותו טון, וזה טון שהוא דופק לי את החיים, אבל הוא לא דופק אותו בצורה שהיא קריטית. זה הכי גרוע, הוא פשוט עושה את זה לאט ומעייף, עד שאני פשוט נהיה עייף מעצמי, עד שהזוגיות שלי הופכת להיות משהו חס וחלילה מפהק, או ההורות שלי הופכת להיות משהו מפהק, או האלימות שלי הופך להיות דבר מפהק. זה הפחד האמיתי.
התקופה הזאת היא אומרת לי, אתה חייב להיות עם אומץ. אם אתה לא תעיז, אתה לא תחיה. אם אתה לא תעיז, אתה לא תחיה. יש איזה פלא מיוחד ביום הכיפורים, בזמן שבית המקדש היה קיים, היה בעצם קורבן לא פשוט שהיו מקריבים ביום הכיפורים. היו לוקחים שני עיזים, והם היו נראים אותו דבר, הם היו שוקלים אותו דבר, הם עלו בערך אותו כסף, והיו מפילים גורל. הגורל של הסעיר האחד, של העז האחת, היה להיות קורבן. והגורל של העז השנייה היה ללכת למקום שנקרא עזאזל, מה שנקרא לך לעזאזל. זה היה הגורל של העז השנייה. סעיר, עז זכר, תאיש, כן, נכון, אשריך, אשריך, עז זכר, סעיר, תודה. קורבן אחד הולך להשם, והקורבן השני הולך לעזאזל. סעיר אחד לעזאזל. לא יודעים מה ההבדל ביניהם, אבל זה מין קטע כזה של גורל. הגורל הזה יכול להתבלבל כמין קרמה כזאת שנפלה על הזה נבח, ועל הזה הסתדר לו בחיים. על הזה שהולך לעזאזל מתוודים את כל האבונות, את כל הכאב, את כל המכאובים, את כל הפצעים, ולוקחים אותו אל ארץ שנקראת ארץ גזירה. איזה שם. ושם הוא מוצא את מותו. סיפור כואב מאוד. הוא מתגלגל לו שם על הערים עד שהוא בעצם, עד שהוא מת. ויש בזה הרבה הרבה עניין. מובא שהסעיר הזה שהולך לעזאזל, הוא מרמז על כוח, על כוח הכאב שנקרא סעיר. והעז, התייש שהולך להיות קורבן, לישון קרבה, הולך לעבור תאריך של קרבה, אז הוא בעצם מרמז על הכוח של ה... שמוכן להירפא. סעיר אחד להשם וסעיר אחד להזזל. הבני ישכר מגלה סוד עמוק, ספר שנקרא בני ישכר מגלה סוד עמוק, שיש מושג שנקרא סעיר ויש מושג שנקרא חלק. סעיר זה גם מלא בשערות. יש חוויית יעקב ויש חוויית עשיו. עשיו הוא נולד סעיר, יעקב הוא נולד חלק. יש בתוכנו יעקב ויש בתוכנו עשיו. יש בתוכנו סעיר אחד לעזאזל ויש בתוכנו סעיר אחד שנהיה חלק, שהוא נהיה קורבן. בתוך כל חוויה שאני עובר בחיים שלי, אני יכול לעבור אותה עם שערות או לעבור אותה חלק. כשאני עובר אותה עם שערות, אז פשוט כל חוויה נדבקת לי לשערות, כמו בן אדם שעובר פתאום באיזה מקום וכל הג'יפה נדבקת עליו. מין חוויה כזאת. ומובא שיש שני סוגים של מבנה נפש, ששניהם יכולים להיות לעבור שינוי. המבנה נפש אחד הוא נקרא סעיר. זאת אומרת שכל חוויה, כשאני במבנה נפש סעיר, כל חוויה שעוברת עליי, אני לוקח אותה לעומק הלב, אני לא אשכח אותה לעולם. כל חוויה כואבת. ועד שאני מגיע לגיל 20, אני כבר נמצא עם איזה 300 אלף חוויות כואבות, מכיתה א' ועוד מלפני זה מהגן, ועוד מלפני זה, ואני פשוט תוצאה של תגובה לכל הכאב של החיים שלי. אני מסתכל על זוגיות ואני אומר, איי, כואב. אני מסתכל על לימודים, אני נזכר בלימודים בבית ספר ואני אומר, איי, כואב. אני מסתכל על אוכל ואני נזכר בגרבר שדחפו לי אותו לפה, ואני אומר, איי, כואב. ואני עובר כל מיני דברים כאלה כי אני סעיר, כי אני פשוט איכשהו מין חיישן קולט טראומות בלתי נסבל. שני אנשים עברו אותה חוויה, אחד לא ישכח לו את זה בחיים, והשני חלק,
החליק את זה. טוב, מיד שאני מספר את זה אני מניח שחוץ ממני גם עוד אנשים ככה מרגישים פתאום סעירים שצמחו להם כמה שערות על האף, ובתוך כל אחד מאיתנו יש את המנגנון הזה שנקרא סעיר ואת המנגנון הזה שנקרא חלק. כשאני בתוך הסעיר אני בעצם נמצא בתוך תודעת נפש שהיא פשוט כל דבר שעובר עליה היא פשוט סופחת מידע. בעצם צורת הלימוד שלי, צורת הידע שיש לי כלפי המציאות, הוא ידע של אמונות שאני בונה לעצמי מתוך כאב, והם מכתיבים לי את החיים. לא רק שהם מכתיבים לי את החיים, הם גם נותנים לי יציבות וביטחון, כי אני מרגיש בבית. אני אומר, הנה בית ספר מג'אייף עם ריח של אקונומיקה עושה לי להרגיש בבית, אז אני אחפש איזה לימודים שעושים לי אותה תחושה של בחילה קטנה, וזה בטח מה שאני אבחר ללמוד בחמש שנים הקרובות. אין כמו אקונומיקה ושולחנות ירוקים. תענוג. ומסטיקים שדבוקים בלמטה של השולחן. פתאום החוויה של הבית היא חוויה שהיא פשוט, בעצם אני מחליף במושג בית את המושג כאב. אני מחפש בן זוג שמזכיר לי את הכאב הכי גדול שלי, ואני אומר, זה הבן אדם. תענוג. מזכיר לי את הצרות שלי, מה שנקרא. אבל כשאני... בעצם יש בתוך כל אחד מאיתנו גם את החלק הזה שנקרא חלק. טבולה רסה. דף חלק. החלק שאומר, אני מסכים להיפרד מזה. בסדר, זה קרה. זה קרה. או שזה קרה ואני אשאיר את זה כמשהו שקרה והוא באמת היה לי כואב. או שאני אפילו אצליח לעבור עם זה תהליך שאני אבין שזה היה חשוב. אבל זה קרה. וזה עבר. אשתי היקרה, יש לה על זה דיבור שכל דבר שעבר היא עושה על אביב, היא אומרת עבר, כמו לעבור בבחינה, חידושי הערה, כן, פלא גדול, עבר. גם חשבתי לסמן, זה כמה מבחנים שנכשלתי גם כן, עבר. פלא גדול. ובעצם יש פה כוח מאוד מאוד גדול, בגלל ש אם אני מצליח להתחבר לתאיש הזה שהוא נקרא תאיש החלק, אף על פי שהם נראים בדיוק אותו דבר, אלא לחוויית התאיש החלק ולא לחוויית התאיש הסעיר, אז באותו רגע אני מושך על עצמי את הגורל הזה שנקרא קורבן, מלשון קרבה. אומרים שהעניין הזה של גורל זה לא קרמה. הגורל הזה בעצם מה שהתיישב על התאיש הסעיר והתאיש החלק, היה ביניהם הבדל. הבדל מאוד מאוד משמעותי. וזה הקרקע של הנפש של אותו תאיש. האם זאת קרקע שמוכנה לקבל על עצמה קרבה ושינוי, או שזאת קרקע שהיא מחזיקה, שהיא בחרדה, שהיא מפחדת, שהיא בעצם אוחזת בסעיר. הסעיר הזה בעצם הגיע מהפחד הכי גדול שלי, מהחרדה הכי גדולה שיש לי. אז הזל זה מלשון עז. וגם אז זה מלשון אז. גם החלק השני שנקרא אל, אל זה בעברית זה גם כן מדבר על קושי. החלק הקשה, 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 הקשה. כשאני מזהה בתוכי בעצם איזה מקום כזה שהוא קשה, מקום שבעצם קשה לדבר שם, קשה להיות בדיאלוג, קשה להיות בשיח, אני מזהה שם את הזזל. אני מזהה שם את התאיש הזה, הסעיר. ואני אומר, אני לא רוצה שזה מה שיכריע לי את השנה הזאת. אני רוצה שהגורל יתיישב על זה שהולך להיות בקורבן להשם, מלשון קרבה ולא מלשון קרב, מאבקי כוח עם המקום הקשה שבתוכי. המקום הקשה שבתוכי זה המקום הזה שמחזיק
מחזיק את כל חוויות הילדות, מחזיק את כל פצעי הנפש. ובעצם הוא אומר לי, תקשיב, זה הבית שלך, נשמה. זה הגורל שלך, נשמה. זה החיים שלך, זה החיים שלך. אתה לעולם לא תהיה 1, 2, 3. את לעולם לא תהיה 3, 4, 5. כי אתה פשוט בן אדם 6, 7, 8. אתה מבין, יבין. לא הבנתי בדיוק בעצמי. בעצם הסיפור של החיים שלי תפר לי סיפור, תפר לי חליפה, וכל כך אני מאמין להוויית החיים שלי שקשה לי להאמין שהם יעברו אי פעם שינוי. האם אני מסכים להיות, לעבור למקום שעובר תמורה אמיתית, משמעותית, בתוך החיים שלי, שהוא מוכן לעבור איזשהו סוג של הרפיה? ברגע שאני מסכים לגעת בנפש החלק, בחלק הזה שהוא בעצם אומר להיות חלק, ברגע שאני מסכים להכיר אותו, זה הרגע שאני מסכים להחליף חיים בחיים. זאת אומרת שמה שהולך להכתיב לי את החיים זה לא העבר שלי, אלא העתיד שלי. לגלות את העתיד שלי זה בעצם קודם כל לגלות מה אני רוצה. איזה סיפור אני כן רוצה מהחיים שלי? איזה חיים אני כן רוצה מהחיים שלי? אני יושב לפני יום כיפור ואני חושב, אני אומר איזה קשר אני רוצה עם ההורים שלי, ואני רושם אותו על דף. איזה קשר אני רוצה עם בת הזוג שלי, עם בן הזוג שלי, איזה קשר אני רוצה עם הילדים שלי. אני חייב לרשום את החלום שלי כדי להחליף לעצמי חיים. איזה קשר אני רוצה עם אלוהים. פלא גדול. בתוך הסחרחורת של החיים, בעצם אנחנו, זה נראה שהדברים פשוט עוברים באיזה תנועה מסוימת, אבל התנועה הזאת היא מחושבת מאוד. היא נקראת השגחה, אבל לא רק השגחה משמיים, אלא דווקא אני מדבר על השגחה מהארץ. מה שבעצם מושך אותי לכלפי החיים של עצמי, זה תודעת הנפש שאני מונח בה. תודעה שאני מונח בה היא מזרימה לי הזרמת חיים בצורה של החיים שאני מכיר. כתוב בדרך שאדם מודד, מודדים לו. זאת אומרת בדרך של החיים אני מודד את החיים בעיניים מאוד מאוד מסוימות. העיניים האלה בעצם מקבלות את התכתיב שלהם מהחיים שעברו עליי. החיים שעברו עליי, היו שם דברים טובים, אבל דווקא עוד יותר דומיננטי זה הדברים הקשים שעברו עליי. כאבים, מחרובים עם ההורים שלי, מחרובים עם החיים שלי, עם הצורת התנהלות שלי מול החיים. אלה בעצם הדברים המורכבים או הכואבים יותר. הם מכתיבים לי איזשהו סוג של הכתבה כואבת, קשה, שהיא אומרת, אתה לא יכול להיפרד מצורת החיים שלך. כשאני לא נפרד מצורת החיים שלי, אני בעצם מוצא את עצמי הולך ומתפרק בעצם, כמו אותו קורבן לעזאזל, לאט לאט ומעייפות הדרך. והבקשה העמוקה בתוך כל אחד ואחד לקראת השנה הזאת, זה בעצם להחליף את זה. זה לא הקרמה שלי, זה לא מחויב המציאות שזה יהיה ככה, זה לא החיים שלי, החיים שלי לא חייבים להיות ככה. כשאני מעיז להגיד שהחיים שלי לא חייבים להיות ככה, אז קודם כל אני נוגע בחלום האמיתי שאני רוצה. מה אני כן מבקש, מייחל לשנה הזאת בהכי רחב שאני יכול. עכשיו אחרי שעברנו את ראש השנה,
ואנחנו מאמינים באמונה שלמה שנכתבנו לחיים הכי טובים שיש. משמיים כתבו אותנו לחיים הכי טובים שיש. ועכשיו העבודה שלנו היא לאפשר את זה לקרות. היא לאפשר את זה לקרות, היא בעצם לתת, לפתוח מרחב, לפתוח תדר, שהוא מאפשר מקום לטוב של כל אחד ואחת מאיתנו. מה מונע אותי בעצם להגיע לסיפור של החיים שאני רוצה לחיות אותם? כשאני רוצה לבחור בחיים של הקורבן הזה שהוא מתקרב, לא מתקרבן אלא מתקרב, אז אני מפסיק בעצם את ה... אני בעצם סוגר את הברז הזה ששואל את השאלות הלא רלוונטיות. עוטפות אותי המון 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 שאלות לא רלוונטיות שהן גורמות להיות יותר מסכן, יותר עצוב, יותר נתקה, יותר בתוך החיים שאני לא רוצה להיות בהם. השאלות האלה הן בעצם מחסה להתקדמות שלי. הן משאירות אותי עטוף בתוך כאב והן לא מאפשרות לי בעצם להמשיך הלאה, להשתנות. אין דבר יותר נפלא בחיים ויותר מפחיד בחיים מלהשתנות. כשאני סוגר את השאלות הלא רלוונטיות האלה או את המחשבות הלא רלוונטיות האלה, אני כבר לא מתעסק במי השם בסיפור הזה שלי, של החיים שלי. אני מוציא משם את האלה שנתנו לי יצות, אני אפילו מוציא משם את הקדוש ברוך הוא. אני אומר לו, תקשיב, רגע אחד, אני מוציא גם אותך מפה, כי אני קולט שאני, במקום לקרוא לך השם, אני קורא לך השם. וכשאני קורא לך השם, בעיקרון אני יודע שזה לא ממש מפריע לך, אבל זה די מפריע לי, זה די דופק לי את החיים. כי כשאני קורא לך השם, אז אני בעצם לא מבין מה אני צריך לעשות. גם כשאני קורא לעצמי השם, אז אני לא בדיוק מבין מה אני צריך לעשות עם זה. זה לא ממש עוזר לי, האשמה הזאת. זה לא ממש עוזר לי לשים את הראש בין הברכיים ולהיות בצער על זה שאני לא בסדר. לא, זה לא עושה את זה. השאלה החדשה שאני מבקש שיתנחה אותי זה איך. לא למה. לא למה זה קרה. לא למה אני בכזה מציאות. כי אני מגלה שהלמה הזה הוא... אם הייתי יודע, אז כבר הייתי יודע אותו. אבל יש איזה איך שמבקש ממני, איך אני עושה עכשיו את הרגל שלי שהיא תלך לצעד הבא שהוא מביא אותי להתקרב יותר לטוב, לחיים, לאמת, לאהבה, לזוגיות, לפרנסה, לשמחה, לכנות, למימוש, לגילוי, כל אחד עם הנקודה שהוא פרשת הדרכים שהוא נמצא בתוכה. זה נורא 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 מפחיד. לפני האיך הזה אני חייב לשמוע לאן, אני חייב לשמוע בעצם את הסיפור של החיים שאני רוצה לחיות. אני לא עושה לעצמי איזה אימון שתוך עכשיו 5 שבועות אני הולך להשיג את זה, אבל אני כן רוצה לדעת איך באמת בכנות, בעיניים כנות, היום המקום שאני מונח בו, אני שובר איזה מעגל שהוא קלה אותי כבר הרבה הרבה זמן. דיברתי על דף אחד שאני מקווה שאני אכתוב אותו ולא רק אמליץ לכתוב אותו. דף שבעצם מבקש את החיים שאני רוצה השנה הזאת, שאני מבקש. ואני פתוח לעוד הצעות כלפי שמיים, אם יש משהו יותר, עוד יותר שמרחיב לכת. אבל אני הולך על הכי רחב שלי, על הקשרים הכי טובים שיכול להיות לי עם הילדים שלי, עם ההורים שלי, עם אשתי, עם החברים שלי, עם עצמי. לאהוב את הגוף, לאהוב את הנפש, לאהוב את הרוח, להיות שלם עם מה שיש. ואני לוקח עוד דף אחד, שהדף הזה זה המקומות שאני רוצה להיפרד מהם, שאני מבין שהם עוצרים אותי בשביל להגיע לסיפור הזה.
זה הדף הזה השני, הוא נקרא הווידוי שאנחנו אומרים ביום הכיפורים. אני משתדל לפני יום הכיפורים לכתוב דף כזה, ואני שם אותו בכיס, ואני משתדל שזה יהיה בכיס הנכון ולא בכיס של המכנסיים שהולכות לכביסה, כי אז זה ממש מתסכל. אבל רוב הפתקים שלי הולכים לכביסה באיזשהו שלב ויוצאים כמו משהו ממוחזר. אבל בעצם בתוך הדף השני הזה אני כותב את המקומות שמפריעים לי להיות אני. מי אני? דיברנו על זה גם בשבת של ראש השנה, על הפסוק הזה, קמתי אני לפתוח לדודי, ודודי חלף, הלך לו. יש פירוש נפלא, קמתי אני, זאת אומרת בניתי קומה שנקראת אני, קמתי מלשון קומה, קמתי זה בעצם בניתי קומה שנקראת אני, קמתי אני, בשביל לפתוח לדודי, לפתוח לבורא, לאלוהים, לכל הטוב הזה שאמור להגיע. ודודי חמק, הלך לו. ובעצם גם החיבור שלי עם הבורא, הוא הולך להשתנות. כי בעצם ברגע שאני מוכן להחליף, אני גם מוכן להחליף את הקשר שלי עם אלוהים, שזה אולי אחת המתנות הגדולות שיש. מספרים על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שפעם אחת בא אליו איזה מישהו, ואמר לו מול החסידים שלו, תשמע, אני רוצה להגיד לך מה אני חושב על אלוהים. התחיל להגיד לו דברים מאוד מאוד קשוחים, והחסידים שלו לא נעים, כי הוא מדבר ככה עם הרבי, אומר לו שהוא חושב שהוא זוועתי ושהוא כעסן ושהוא קפדן ושהוא... ורבי לוי יצחק ניגש אליו ואמר לו, תקשיב, אני אגיד לך את האמת, אני חושב שאתה צודק. כולם היו בהלם, אלוהים שלך הוא באמת כזה, שלי האמת הוא נראה אחרת לחלוטין. אם אתה רוצה אני אכיר לך את שלי, הוא הרבה יותר נחמד. כל פעם שאנחנו עוברים שינוי, גם הקשר שלי עם אלוהים עובר שינוי, בקדוש ברוך הוא עובר שינוי. כל פעם שאני עובר שינוי בחיים שלי, אז כל הקשר שלי עם ההורים שלי עובר שינוי, הקשר שלי עם החברים שלי עובר שינוי, עם כל העולם עובר שינוי. וזה הדבר המפחיד שיש בשינוי. כשאומרים לי זה חליפתך, תמורתך, כפרתך, אז כל פנימי שואל אותי, תגיד, אתה מוכן להשתנות? אתה באמת מוכן להחליף חיים בחיים? ואני אומר, אבל זה מפחיד להחליף חיים בחיים, זה אומר שהכל הולך להשתנות, הכל הולך להשתנות. אבל אם אני אעיז לעזוב את הידיים מהמדרגה הזאת שאני מחזיק בו כבר כל כך הרבה זמן, אני אגלה את הניצנים שנראים בארץ. הגשם חלף, הלך לו, הניצנים נראו בארץ. פלא גדול. יש בתוכי את הבקשה הזאת השנה להגיע ליום כיפור מתוך מקום שהוא באמת מסכים לעשות ריסט, ניקוי. אנחנו חוזרים על הווידוי הזה במשך כמה וכמה פעמים, אבל אם אני מצליח בכל הפעמים האלה פעם אחת מעבר למילים שיש בסידור להוציא את המילים האלה שנמצאים בתוך הלב, בין אם כתבתי את זה מראש או לא כתבתי את זה מראש, לגעת באמת בנקודה הזאת שהיא מפריעה לי להיות אני, ואני מוכן לשחרר אותה, כי הנקודה הזאת שמפריעה לי להיות אני היא האדמה שלי, היא הביטחון שלי, החיסרון הכי עמוק שיש לי בחיים, שהוא בעצם שאני מרגיש שהוא חסר לי, החסימה שלי, המקום בתוכי שהוא עוצר אותי, זה גם כן האדמה שלי. זה לא סתם שאני שם איתו כל כך הרבה זמן, כי זה פשוט האדמה שלי. אני יודע שאם לא יהיה לי את זה, לא יהיה לי אדמה, לא יהיה לי את הביטחון שלי. ואני השנה הולך לחפש ביטחון חדש, אדמה חדשה, הרבה יותר יציבה, הרבה יותר אמיתית, הרבה יותר דינמית. זו חליפתך, תמורתך, כפרתך. מספרים על הכהן הגדול, כתוב על הכהן הגדול כשהוא היה חלק מהעבודה שלו בבית המקדש, הייתה פעולה של הזיה, היה מזה
חלק מהקורבן. פעם אחת למעלה ועוד שבע פעמים למטה, והוא היה סופר, וכך היה מונה, אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, אחת לשלוש. מספרים שהאחת הזאת זה בעצם נקודת הרצון. והשבע למטה זה העמידות. אני עושה בעצם השוואה בין מה שאני רוצה לבין איך שאני חי, מתוך מקום שהוא מבקש, באמת, באמת לשחרר את החיים שאני מכיר, מכיר בעצמי היום, מכיר בחיים שלי. מסופר על איזה רבי אחד שהוא כל כך היה באיזה זיכרון בזמן שהוא היה מונה את התפילה הזאת של הכהן הגדול, עד שהוא אמר וככה הייתי מונה. נזכר פתאום בגלגול הקודם שלו שהוא היה כהן גדול. אחת, אחת לאחת. בעצם בתוך התנועה הזאת שאנחנו בתוך מסע לשנה חדשה, מתעוררים המון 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 פחדים, והפחדים האלה הם מוצאים את עצמם מתעטפים בקושי במקום הקשה שלנו. אם אני רוצה לגלות את הפחדים שלי, אני צריך לחפש את המקום הקשה שלי, המקום הזה שנקרא עז, המקום הזה שהוא עז. מאחורי הקושי הזה אני מגלה המון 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 פחד. מאחורי הפחד הזה אני מגלה שמתחבא שם סיפור חיים חדש. ויש לי תפילה עמוקה בתוך הלב שהחליפה החדשה שלנו היא תגלה לנו בעצם דברים שאנחנו עוד לא יודעים על עצמנו. ניגש בערב יום הכיפורים ואני אומר לילדים שלי, או שאני אומר לעצמי במחשבה מולם, השנה אני רוצה לאהוב אתכם יותר. ניגש לאשתי ואני אומר לה, השנה אני רוצה לאהוב אותך יותר. ניגש להורים שלי ואני אומר להם, השנה אני רוצה לאהוב אתכם יותר. ניגש לחיים ואני אומר, פותח את החלון ואני אומר, השנה אני רוצה לאהוב אתכם יותר. ניגש לאלוהים ואני אומר לו, השנה אני רוצה לאהוב אותך יותר. אני ניגש לעצמי ואני אומר, השנה אני רוצה לאהוב אותי יותר. ומתוך התפילה העמוקה הזאתי בעצם מתחבאה המתנה הגדולה של הטלטול הזה, שאנחנו מבקשים לעבור טלטול טוב, שינוי מבורך, מקום שהוא בעצם מאפשר לכל אחד ואחת מאיתנו לפתוח שנה חדשה מלאה בטוב. אספר עוד איזה סיפור אחד על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. לוי יצחק מברדיצ'ב, הימים שלו היו בעצם ימי ראש השנה ויום הכיפורים, ובעיירה שהוא היה גר בה בברדיצ'ב היה שם איזה איש אחד שהיה לו בית מרזח, מה שקוראים ברמן. ובעל הבית מרזח, כלומר הברמן הזה, הוא לא היה מחובר לחסידות וגם לא היה מחובר לכל האנרגיה הזאת, הוא היה בעניין שלו. אבל מה שכן, הוא מאוד אהב את החסידים של רבי לוי יצחק, וגם הם אהבו אותו. הם היו באים אליו כל ערב לבית המרזח, ומספרים לו את שמחת חייהם או מר גורלם. ככה, מה שנקרא, תעשה לי בירה ואני אספר לך.
והוא היה מקשיב. מגיעים הימים הנוראים, ימי יום הכיפורים, והם אומרים לו, תשמע, איזה חוויה הזאת. מדברים ביניהם גם כן, אומרים, איזה חוויה מדהימה הזאת לראות את רבי לוי יצחק ביום הכיפורים, כשהוא מגיע לחלק הזה שנקרא כתר. יש חלק בתפילה שנקרא כתר, ובחלק הזה קורה שם איזה התהפכות, הוא מתחיל להזכיר את המלאכים, וכל המלאכים מגיעים, חוויה מטורפת. כל המלאכים העליונים מגיעים, המלאכים התחתונים מגיעים, כל המלאכים מגיעים. אז הברמן מסתכל, אומר, די כבר, אני כל הזמן שומע אתכם מדברים, לא קונה את הדבר הזה. אומרים לו, מה אתה לא קונה? את הסיפור הזה עם המלאכים. נו מה, אתם רואים אותם? אומרים לו, ברור, רואים, כולם רואים אותם, אפשר לפספס אותם. יותר נכון, מרגישים אותם. מה אתם מרגישים? אנרגיה דחוסה פתאום נהיית באזור כשמגיעים. ואיפה נמצאים כל המלאכים האלה כשהוא בעצם אומר את התפילה הזאת? אז אומרים לו החסידים, הם נמצאים, כל המלאכים מתקרבים לרבי ועוטפים אותו מסביבו. ואיפה אתם נמצאים? שאל בעל בית המרזח כשקורא את התפילה הזאת. אומרים לו, תקשיב, בהתחלה, הנה שומעים גם כן את המלאכים פה מהצד, אנחנו בהתחלה נמצאים איתו בתפילה, אבל אז באיזשהו שלב כבר אי אפשר לשבת יותר בבית כנסת, כי פשוט אין לנו מקום, אנחנו יוצאים החוצה, משאירים אותו לבד. מה, אתם רציניים? באמצע התפילה אתם יוצאים? אמרו לו, כן, הבן אדם כשהוא נכנס לתוך הכתר הזה, הוא מתחיל לרקוד בכל הבית כנסת, אי אפשר לעצור אותו. הוא פשוט עף על עצמו בצורה מטורפת, הוא נראה כמו סביבון, והוא פשוט מסתובב שם בצורה מדהימה, הוא מתחיל להיכנס לריקודים שאי אפשר לשלוט בזה, ואי אפשר לעמוד בזה. אמר בעל הבית מרזח, טוב, אתם יודעים מה, אתם הפלתם אותי עכשיו, אני הולך להגיע לשם ואני אראה לכם שאני לא זז. טוב, אמרו לו, בוא נראה. התחילה התפילה וכולם מתפללים, ורבי לוי יצחק מתחיל לשיר את השירה שלו, וכבר החסידים מתחילים לאט לאט לצאת החוצה, לזלוג משם אחד אחד, ורק הוא נשאר, ובעל הבית מרזח עומד מאחוריו, והניגון הולך ומתחזק, עד שבאמצע התפילה רבי לוי יצחק מסתובב אל כיוון הברמן, נועץ בו מבט של אהבה ענקית, תופס אותו בחולצה ומתחיל לרקוד איתו ריקוד מטורף. פלא גדול, סיפורים פסיכיים שמגיעים אליי איכשהו, נפלא, שאשתי היקרה מספרת לי. עד שאחרי כמה דקות ודקות שהם פשוט רקדו ביחד, מחזיקים אחד את השני כמו בקרוסלה ועפים בכל רחבי הבית כנסת, איכשהו הברמן הצליח להוציא מהם את ידיו של רבי לוי יצחק ממנו, ויצא משם ואמר, בן אדם טלטל אותי לגמרי. יש לנו את העמדה שלנו כלפי החיים. העמדה הזאת היא מלאה באמונה, והאמונה הזאת היא לא תמיד מגיעה מהמקום המחפש, מהמקום המרפא, לפעמים מגיעה מהמקום הזה שפשוט כאילו מישהו אמר לו, לך להזזל, חס וחלילה, לך למקום הקשה שבך, לעז ולאל, לקושי של עצמך. כשאני מגלה שהלכתי להזזל שבתוכי, לקושי שבתוכי, אני בעצם מזהה שאני כבר תקופה ארוכה נמצא במקום שאני כבר לא רוצה להיות בו, ויש בתוכי בקשה חדשה לעבור שינוי. כדי לעבור שינוי אני חייב להיפרד מהחלק הקשה באמת שבתוכי, לא החלק בכך שלפעמים אני יכול להתייחס מאוד מאוד יפה לאנשים שסביבי, אבל בתוך תוכי יש לי איזה משהו קשה כלפי עצמי, שאני מתייחס כלפי עצמי קשה, רואה את עצמי בעיניים קשות. המקום הזה בעצם הוא מחזיק את עצמי יותר מדי זמן באותה סיטואציה, באותו מדרגה, באותה הכרה.
אני מוכן לשחרר את איך שאני הכרתי את עצמי, את איך שאני תופס את עצמי, ולהכיר דמות חדשה שלא הכרתי עדיין. דמות שהיא בעצם מבקשת להתמודד מול הפחדים שלה. דמות שהיא מבקשת לדעת איכשהו ליצור איזו מציאות שהיא חלקה, שהיא דף חדש. שהיא פוגשת שנה חדשה באמת, שהיא משחררת את השנה הקודמת, והיא מחפשת עכשיו צעדים ראשונים ללכת לכיוון החיים החדשים שאני מבקש לעצמי, לכיוון הכי טוב שאני מבקש. אני אספר עוד איזה סיפור קטן אחד, סיפור שאני מאוד אוהב, אספר אותו פעם בכמה זמן, על הרבי אלימלך מליז'נסק. רבי אלימלך מליז'נסק היה דמות מאוד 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 מיוחדת, ובתקופה שלו היה איזה עגלון אחד, בן אדם שהוא רוכב על סוס, ולא היה לו ממש קשר לא לרוחניות ולא למשהו בסביבה של הרוחניות. הקשר היחיד שהיה לו זה שפעם בשנה הוא היה נוסע לליז'נסק, לעיירה הזאת, לרבי אלימלך, עומד בתור, מחכה כמה שעות, ואז מגיע אליו. כשהוא עומד לפני רבי אלימלך, על מה הוא ידבר איתו? מדבר איתו על הסוסים שלו. אומר לו, תקשיב, האוכל של הסוסים שלי, אני לא יודע אם הוא עושה להם טוב, ורבי אלימלך אומר לו, איזה אוכל אתה נותן להם? הם מדברים, אומר לו, אולי תבדוק איזה אוכל אחר, אומר לו, אחלה, תודה. על זה מדברים. כנראה רבי אלימלך לא ממש הבין בסוסים, אז אני לא יודע אם הם העריכו ימים, וכנראה שהעגלון זה לא מה שהיה משנה לו, אלא יותר מה שהיה משנה זה פשוט עצם השיחה. רבי אלימלך היה מקשיב לו עם אוזן קרויה, וזה היה הרגע הכי רוחני בשנה של אותו בן אדם. פלא גדול, סיפור מופלא. אבל מעבר לרגע הזה בשנה, כל שאר השנה בן אדם היה חי סביב השעון. הוא קם בבוקר, מכין את האוכל לסוסים, עולה על המרכבה, מתחיל לרכב עליה, ועושה את הדרך שלו עד הלילה, הולך לישון, קם בבוקר. בקיצור, יום רודף יום, יום רודף יום, יום רודף יום, יום רודף יום. פעם בשנה הוא עושה את השינוי של החיים שלו, הולך לרבי אלימלך ומדבר איתו או על הגלגלים, או על הציר של העגלה, או על האוכל של הסוסים, או על הבריאות של אחד מהסוסים, וחוזר ליום יום שלו. הגיע הזמן והבן אדם היה זקן והוא נפטר, אבל גילו בשמיים שהוא כל כך עסוק וטרוד, שאי אפשר לגלות לו שהוא מת בעצם. הוא לא מסכים פשוט, אין לו זמן לשמוע את זה שהוא מת. הוא ממשיך את השגרה שלו. אז הוא בתור בן אדם מת, ממשיך בעצם להיות בתוך ההזיה הזאת של מת חי. יש כל מיני סיפורים, סיפורי חסידים, סיפורי אימה חסידיים, על זומבים כאלה שהעבירו מלא שנים כאנשים בשגרת חיים. בקיצור, הוא ממשיך פשוט להעביר את חייו כמת חי כזה, וכל הסיפור של החיים שלו פשוט תופר לו, ממשיך לתפור לו את ה... כדי לא לעורר אותו מהמוות שהוא נמצא, עד שבתור אדם מת אחרי איזה כמה זמן, פתאום הוא אומר לאשתו, לחמיב, טוב, אני הולך לרבי לדבר איתו. הם מיד נבלים מזה, אומרים לו, לא, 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 עזוב, מה אתה צריך ללכת לרבי? אני רוצה פשוט לשאול אותו איזה אוכל הסוסים צריכים. מיד באה הקלה שלו, אשתו, שהיא לא באמת אשתו כי הוא כבר מת, זה הדמיון של אשתו, היא אומרת לו, עזוב, אני ארגנתי לך אוכל מיוחד לשנה הזאת. אוקיי, אז באמת אני לא צריך ללכת אל הרבי. עוברים עוד כמה חודשים והוא שוב פעם חוטף איזה געגוע מאוד מאוד גדול, והוא אומר, אני רוצה להגיע לרבי. אומר לו חמיב, למה אתה צריך להגיע אליו? הוא אומר לו, כי אני רוצה להחליף את הציר של העגלה. עזוב, יש לי ציר בדיוק לתת לך, אתה לא צריך ללכת אליו. בסדר. עוברים עוד כמה חודשים ושוב פעם הוא מתגעגע, אבל הוא קולט שכל פעם מנסים לעצור אותו. אז הוא קם באמצע הלילה והוא בורח בלי שאף אחד ישים לב. הוא מגיע לליז'נסק. הוא מגיע לליז'נסק והוא אומר, אני חייב לראות אותו, יהיה איך שיהיה. הוא דופק בדלת, פותח את הדלת, משרתת או איזה עוזר, אומר, אתה לא יכול לראות את הרבי. הוא דוחף אותו, הוא רץ במדרגות ומגיע לפני רבי אלימלך מליז'נסק. גם רבי אלימלך מליז'נסק כבר היה מת כבר איזה 10 שנים אחרי הסיפור הזה, רק שהוא חבר שלנו העגלון לא התעדכן. והוא מגיע לרבי אלימלך, אומר לו, רבי, אל תשאל מה קרה, ומתחיל לפקוד ומספר לו על הסוסים ועל האוכל ועל הציר שנשבר, ואומר לו, וכל מה שאני צריך זה בעצם גלגלים חדשים לסוסים שלי. אז הרבי מרגיע אותו, אומר לו, רגע, נשמה, תנשום,
יש משהו ממש חשוב שאני חייב לספר לך. מה? מה יותר חשוב מהסוסים שלי? תקשיב, נראה לי שזה חשוב שתדע, אתה כבר 15 שנים, אתה מת. מה? צוחק עליי. אומר לו, לא, אתה 15 שנים לא חי, פשוט. אתה מת. נפל על הברכיים העגלון, ולא ידע מה לעשות. חייך אליו רבי אלימלך ואמר לו, תשמע, אמנם אתה 15 שנים מת, אבל אם כבר הצלחת להגיע עד אליי, שזה לא יאומן שהצלחת להגיע עד להיכל שלי, אז כבר תשאר פה איתי. כיף פה, תאמין לי. ומספרים על אותו עגלון שהיה 15 שנים לא חי ולא מת, שקיבל להיות במחיצתו של רבי אלימלך מליז'נסק. פלא גדול. בעצם אנחנו מזהים על תקופות ארוכות בחיים שהיינו לא ממש בנוכחות, לא ממש בבחירה, לא ממש בהכרה. וחלק מהמציאות הזאת הגיע מהמון המון פחד וחוסר אמון בסיסי בחיים של עצמנו, שאנחנו מאמינים שאנחנו יכולים לחיות חיים טובים. מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לו קל כנפיים נשר בשמיים שר ליבי בשחור, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מטבע. שר ליבי בשחור, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע. שירתה שלי מהטבע שירו נא אחי שירו נא ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירו נא ביחד שירו אחיותיי שירו נא ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירו נא ביחד מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים ליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שירו נא אחי שירו נא ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירו נא ביחד
שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד, מליבי בוקע, זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא, קל כנפיים, נשר בשמיים, מליבי בוקע, זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא, קל כנפיים, נשר בשמיים, שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע, שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע, שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד, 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 שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד, שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד. שירו נא ביחד, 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 איזה שמה.